הפרסומת החדשה של אסוס עושה שימוש מדהים בעיצוב תודעה באמצעות ASMR, צלילים תת-הכרתיים. שימו לב. אז זו פרסומת מדהימה שעושה שימוש ב-ASMR. מי שמכיר סרטונים של ASMR, מדובר בסרטונים שמשולבים בהם צלילים שמגרעים את התודעה. מספקים מאוד, המון אנשים נהנים מזה, יש איזה מאות מיליוני צפיות, אם לא יותר מזה. היופי בתחום הזה שהוא מאוד פשוט, לא דורש כלום כמעט. הקשה עם הציפורניים, על מקלדת, על טלפון, על פלסטיק, על מתכת, על זכוכית, הכל עובד. מה זה אומר בעצם? אסוס לא סתם תשתמש ב-ASMR, היא מבינה שהצלילים האלה מאפשרים ללקוחות להישאר הרבה יותר זמן על הפרסומת ולקבל יותר ויותר מידע. זה עיצוב תודעה, לוחמה פסיכולוגית קלאסית, וזה עובד. היופי שזמין לכולם, לא דורש שום תחכום. אם אתם מוכרים מוצרים, אם אתם לא רק מוכרים מוצרים, אתם מדברים על נושא מסוים, והנושא הזה לא מעניין כל כך. ביטוח ודברים מהסוג הזה, ואתם רוצים להוסיף נדבך נוסף מעבר לערך שאתם נותנים, ASMR. זה עובד וזה נכון. אז מלחמות התודעה, אנחנו עוסקים בכל דבר שקשור בעיצוב תודעה, שימוש בלוחמה פסיכולוגית, באמצעות וידאו בעיקר, זה תחום ההתמחות שלי. למרות העסק הנוכחי בצרפת לא עוסק בתחום הזה ישירות, אני נהנה מאוד להרצות על עיצוב תודעה. אז אם אתם מכירים מי שרוצה לשמוע משהו על עיצוב תודעה ממי שעשה את זה במשך 10 שנים, אני יותר מאשמח לדבר על זה, ממש. תזמינו אותי, כל מקום, אני ממש נהנה מזה. מלחמות התודעה, כיף להיות כאן.